המסר השבועי שלי מתחיל עם שני סיפורים. בעקבות המלחמה יש לי שלושה בנים שעושים מילואים. אחד מהבנים, הבן הגדול שלי, הוא נשוי עם ארבעה ילדים קטנים בירושלים. אז בשבת הראשונה, אני ובעלי נסענו לכלה שלי כדי לעזור לה בשבת עם הילדים. האמת שהיה ממש מרגש לראות איך כל השכונה, כל המדינה, מתגייסת לעזור לנשות החיילים, שהחיילים האלה עזבו את הכל, את הילדים שלהם, את העבודה שלהם, את הכל, כדי להגן על המדינה שלנו, ואיך שכל המדינה בתמורה מתגייסת לעזור לנשים האלה. היא קיבלה קייטרינג לשבת בחינם, וכל הזמן השכנים באים עם אוכל, עוגות, יש לה שתי מקפיאים מלאים בעוגות ועוגיות ופיצות ופסטות ואשד יודע מה. וכמה ממתיקים מחלקים לילדים. בשבת בעלי הלך ללימוד הורים וילדים עם הנכדה שלי. בסוף השיעור שואל המארגן, למי יש אבא בצבא? והנכדה שלי אומר, אני. אז היא קיבלה צעצוע, חמוד, וקיבלה שקית מלאה בממתקים. ואתם צריכים לראות את המטבח של הכלה שלי, מפוצץ בשוקולדים וסוכריות וחטיפים ועוגות, כאילו, וזה אחרי שהמקפיאים מלאים. והיא קיבלה את השקית ממתקים, כמובן שהיא אוכלה מזה, נהייתה היפרית לגמרי, גם חילקה עם האחים שלה, אז גם הם קיבלו ממתקים. עכשיו הסיפור השני. הסיפור השני הוא שהבת שלי ילדה, במזל טוב, לידה ראשונה, בן, יש לנו עוד נכד, ואנחנו בזמן שהיא בבית חולים ומתארגנת וכולי, אנחנו עושים דוגי סיטר לכלב שלה. יש לה כלב חמוד, קוראים לו ג'ורג'י שיצו, אנחנו מאוד אוהבים אותו. ובזמן שטיילתי עם הכלב, אני חשבתי לעצמי שבעלי כלבים לא נותנים לכלבים שלהם אוכל שיכול להזיק להם ולגרום להם להיות חולים. גם אם הכלבים מאוד רוצים, גם כשהכלבים מתחננים לקבל את זה, גם אם יודעים שבאותו רגע זה יעשה את הכלב מאוד מאוד שמח, רוב בעלי הכלבים ימנעו מהכלב את ההנאה הרגעית הזאת, כי הם יודעים שבסופו של דבר זה לא בריא לכלב וזה עושה אותו חולה, כי זה לא אוכל של כלבים. למה אנחנו לא עושים את זה עם הילדים שלנו? למה אנחנו לא עושים את זה עם החיילים שלנו, עם הנשות המילואים שלנו? למה כדי כן לתת להם את ההנאה הרגעית של זאת, אנחנו מוכנים לתת להם אוכל שבסופו של דבר גורם למחלות ולנזקים? אלה לא קלוריות ריקות, אלה קלוריות מלאות בנזק. הסטטיסטיקות מדברות בעד עצמן. רוב האוכלוסייה הבוגרת היום חולה בצורה כזאת או אחרת מאיך שאנחנו אוכלים היום, בגלל שהאוכל שהוא הכי זמין, הכי זול, הכי מקובל לאכול ולתת ולחלק, זה מתוקים ובצקים ומזון אולטרה מעובד, שהם גורמים נזק. אז המסר שלי השבוע זה לכל אלה שרוצים לתת אהבה דרך האוכל. אני מבינה. זה משהו מאוד מאוד בסיסי, שאנחנו כאימהות עושות את זה מהרגע שהתינוק נולד. זה משהו שאנחנו מקבלים אותו. אהבה דרך אוכל ברגע שאנחנו נולדים. אז זה צורך מאוד בסיסי, ואני מבינה את זה. הצורך הזה, דרך האוכל להגיד אכפת לנו. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מעריכים אתכם, אנחנו רוצים לעשות משהו בשבילכם, כדי להגיד לכם, למסור לכם את המסר הזה, של אהבה, של הערכה, של אכפתיות. אני מבינה, זה משהו מאוד בסיסי. אבל לא חייבים לעשות את זה עם אוכל שגורם נזק. בואו נעשה את זה עם אוכל אמיתי, במקום עוגה פשטידה, במקום פסטה מרק, במקום עוגיות, אולי זה גרנולה ביתית. אז הנה, ואני אגיד לכם משהו, גם אני נופלת לפח הזה של לרצות לצ'פר עם אוכל זבל. אנחנו הלכנו לבקר את הבן שלי בבסיס שלו, כי הוא היה לא כל כך רחוק מאיתנו, הזדמן לנו,
מה המחשבה הראשונה שחשבתי? טוב, ברור שעוגות ועוגיות וג'אנק הוא אמר שיש להם מלא. מה אני יכולה לצ'פר להם שאין להם? אני יודעת, אני אקנה להם גלידות. קודם כל, לנסוע הנסיעה הארוכה עם גלידות, עם כל הכבוד, אם הם לא יאכלו את זה תוך דקה, הכל ילך לפח. ואז אמרתי לעצמי, בעצם מה אני עושה? כאילו אני, ציפי, כאילו חושבת להביא גלידות לחיילים, אחרי שהוא אומר לי שיש להם יותר ג'אנק ממה שהם יודעים לעשות עם זה. ואז לקחתי, לא ידעתי מה על זה, לקחתי איזה שקית של גרנולה עם מופחת סוכר, כי יש גרנולות שיש בהם המון סוכר, ניסיתי שזה יהיה משהו עם קצת פחות סוכר, והבאתי לו את זה. הוא אמר לי תודה וזה, והתחבקנו וביקרנו. אחרי יום הוא שולח לי וידאו, אומר, אמא, שלחו לנו מהצבא יוגורטים בלי טעם, כאילו בטעם רגיל, לא בטעמים, כל הכבוד לצבא, ולא היה לנו כל כך איך לאכול את זה, עם מה לשים את זה וזה, ואז נזכרתי בגרנולה, הוצאת את הגרנולה, ואני מקבל את וידאו של החיילים, תודה ציפי על הגרנולה, כל הכבוד ועם אמא יוגורטים והגרנולה. אז הם מעריכים, למרות שזה לא עוגות, עוגיות וכו'. אז זה המסר שלי אליכם השבוע. אני מבינה, אפשר להביא אוכל, אבל אפשר להביא אוכל אמיתי. אתם רוצים לעשות איזשהו מאפה, שלפחות זה יהיה עם קמח מדגן מלא. אולי להמתיק במקום מלא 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 סוכר, להמתיק עם פירות, לקחת את המתכונים שהם בריאים יותר, שהם עם פחות סוכר, אגוזים במקום צ'יפס ודוריטוס, תמרים. זה דברים ש... אנחנו יכולים לתת אוכל ולהביע הערכה ואהבה דרך אוכל באוכל שלא גורם למחלות. הרי גם החיילים רוצים להיות בריאים. הילדים לא יודעים באמת מה טוב להם ומה לא טוב להם. אנחנו האחראים, אלה שנותנים, אלה שמחלקים, צריכים לדעת. אז בואו נעשה את זה באחריות. והבילויניקים הם בכלל, רובם רוצים לאכול בריא. הם כבר מבוגרים ומבינים עניין. אז בואו אנחנו, אלה שרוצים להביע את האהבה וההערכה שלנו, בואו נעשה את זה בצורה שלא מזיקה. גם אם האוכל המזיק הזה מדליק את העיניים לרגע. אז זה יהיה קצת פחות טעים, אבל אנחנו נחלק את האהבה ואת ההערכה שלנו עם אחריות. אם אהבתם את הסרטון, בבקשה, תעשו לו לייק, תעשו לו שייר, תגיבו כאן מה דעתכם, אולי תיתנו רעיונות, מה אפשר לתת לאנשים שהוא לא אוכל זבל, שהוא אוכל אמיתי, שרוצים לחלק למישהו משהו, דרך האוכל לחלק את האהבה. ואל תשכחו לבדוק את השירותים ואת הדרך שאני יכולה לעזור אם אתם התמכרתם לג'אנק פוד הזה, ואתם מרגישים שזה באמת כבר משהו שיצא מכלל שליטה, אני כאן בשבילכם. שיהיה לכם כל טוב, ימים שלווים ושקטים, הלוואי עלינו, ונחמה כמה שניתן לאלה שזקוקים לה. שיהיה לכם המשך שבוע שקט ושלב, ונתראה בשבוע הבא. ביי ביי.